שלום כולם, כאן בועז פיילר. אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 לאוקטובר 2015. קודם כל שבוע טוב. יום ראשון, הירח בקשת, עושה זווית משושה לשמש. זה יום עם אנרגיה טובה להתחיל בו את השבוע, זה יום שאנחנו יכולים לקדם בו דברים, ובאמת להצליח להגיע אל יעדים שאנחנו כבר חותרים אליהם הרבה זמן. זה יום שאנחנו יכולים להתקדם בו הרבה, זה יום שאנחנו יכולים לעכל בו הרבה לתוכנו. מה שכן, יותר מאוחר היום, עם הזווית המרובעת לדרקונים, אנחנו יכולים להיות רגשיים יותר מהרגיל, אנחנו יכולים להיות רגישים יותר מהרגיל, אנחנו צריכים לזכור לא להיות קשים עם עצמנו. בכלל בימים האלה יש זווית של 150 מעלות בין מרקורי לבין נפטון, ואנחנו בעצם נקראים להיות הרבה יותר ריאליסטיים מהרגיל, ולהיות יותר פרקטיים מהרגיל, בכל מה שקשור לתהליכי החשיבה שלנו ולתהליכי התקשורת שלנו. אם אנחנו באמת רוצים לקדם את החיים שלנו, ויש פה גם אספקט שקורא לנו להבין ולהכיר במגבלות שלנו, ולדעת איך לקבל ביקורת מאנשים, ולהבין שיש דברים שאנחנו פחות טובים בהם, בעוד שיש אנשים בסביבתנו שיכולים לסייע לנו שם, ובאמת חשוב לנו להתקדם אל עבר מחוזות חפצנו, אנחנו צריכים להיות גם צנועים וגם לדעת את מקומנו בשרשרת האנושית. אז שיתחילו שבוע טוב, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.